בהמשך למסע ומתן האינטנסיבי שניהלה הנהלת חברת הגיחון עם נציגי הפטריארך תיאופולוס השלישי ועם נציגי רשות המים והממשלה, דירקטוריון הגיחון אישר מתווה להסדרת החוב שעליו המליצה רשות המים. על פי המתווה המוסכם, עיקר החוב של הכנסייה נמחק. משרדי הממשלה ועיריית ירושלים ישלמו את החוב של הכנסייה החל משנת 2004, וכנסיית הקבר תשלם בגין צריכת שירותי מים וביוב החל משנת 2012. החובות שנמחקו לכנסייה הם חובות ישנים שנרשמו בספרי החשבונות של עיריית ירושלים החל משנות ה-90, וחוב זה ככל הנראה סובל במרכאות מבעיה של התיישנות, ולכן הוחלט בהצעה אחת בין כל משרדי הממשלה שהזכרתי מקודם לוותר על החוב הזה.